ברוכים הבאים לתנועת הימין האמיתי, שמי חיים בן פסח. תוכנית זו מוקדשת לעילוי נשמות מרקו בן שלמה ושרה בת שלמה, הערבים המוסלמים הנאצים שרוצים להשמיד את מדינת ישראל ועם ישראל, שמושפעים לבצע עוד שואה נגדנו ומבטיחים לעשות את זה בתקשורת שלהם יום יום. הם שמציתים שריפות כל הזמן, מאות שריפות הם מציתים כל שנה. וגם בשריפה האסונית שהתרחשה לאחרונה, אין ספק שהייתה לערבים יד בכל האסון הזה. ולא רק זה, במשך האסון, אחרי ש42 בני אדם נהרגו מהשריפה, הערבים המוסלמים הנאצים ניסו להצית שוב ושוב ולהתחיל עוד שריפות. כולם בממסד הבולשביקי ששולט על מדינת ישראל. התקשורת שזה באמת התשקורת, הממשלה הבוגדנית, פיפי נתניהו שקוראים לו משום מה ביבי נתניהו, פיפי נתניהו, אביגדור ליברמן, כל האנשים האלה בממשלה, בבג"ץ, בתקשורת, במשרד החינוך, כל האנשים האלה מסתירים מה שכל יהודי שפוי יודע. אם אין אויב ערבי, אין שריפות. אין אויב ערבי בארץ ישראל, אין שריפות. אז כל המשבר הזה, כל הבעיות שלנו עכשיו, נגרמו על ידי המדיניות הבוגדנית להשאיר ערבים שרוצים להשמיד אותנו להישאר בארץ ישראל. ביבי פיפי עכשיו מתחנן בפני מדינות מוסלמיות נאציות שרוצות להשמיד אותנו, ואומרות זאת שוב יום יום בתקשורת שלהם, כמו טורקיה, מצרים, ירדן. בתקשורת של כל המדינות הללו הם אומרים מפורשות שהם רוצים להשמיד אותנו, הם רוצים עוד שואה. פיפי, היהודון הגלותי הבוגדני הזה, מתחנן בפני בני עמלק האלה, בפני הנאצים האלה, מתחנן בפניהם לעזור לנו בשריפה, כאילו טורקיה, מצרים וירדן והמוסלמים הפרימיטיביים האלה הם יכולים לעזור לישראל בשריפה. הם חוגגים שיש לנו שריפה, בתקשורת שלהם הם חוגגים, באל-ג'זירה ואל-ערבייה שיש להם מאות מיליוני צופים, הם חוגגים שיש לנו בעיה. כל פעם שיהודי נרצח או נהרג, הערבים צוהלים, חוגגים. כל המוסלמים אוהבים את זה. ופיפי מתחנן בפניהם שהם צריכים לעזור לנו, והם כמובן בעברית ובאנגלית הם משחקים את המשחק הזה, משחק של תעמולה. למה הם עושים את זה? למה הם אומרים, אנחנו מוכנים לעזור לכם? זה כאילו מישהו שרוצח אדם ואחר כך הולך ללוויה שלו, כאילו הוא מתאבל עליו. המוסלמים בעצמם הם שגורמים לכל הבעיות הללו, ואחר כך הרודנים המוסלמים אומרים, בטח, אנחנו מוכנים לעזור לכם, בטח. ואחר כך יאמרו לנו, הרי אנחנו עזרנו לכם כשהייתה שריפה, אז אתם חייבים לוותר על ירושלים, על רמת הגולן, על יהודה ושומרון, אתם חייבים להתאבד, כי הרי אנחנו הוכחנו שאנחנו אנשי שלום, אנחנו עזרנו לכם כשהייתה שריפה. זו התחבולה המוסלמית הנאצית, ופיפי
ואיווט ליברמן, עוד בוגד שטוען שהוא ימני, הוא שמאלני קיצוני, הוא רוצה לוותר אפילו על ירושלים בירתנו. ליברמן, פיפי, כל אנשי הימין המזויף, כל אנשי הממסד, כל אנשי הערב רב ששולט על עם ישראל ומדינת ישראל, לדאבוננו הרב, כל אלה נותנים הזדמנות לכל אויבינו להזיק לנו. אם אין אויב ערבי, אין שריפות. אם אין אויב ערבי בארץ ישראל, אין שריפות. אם אין אויב ערבי בארץ ישראל, הרוב המכריע של הפשע נעלם או ייעלם. אם אין אויב ערבי בארץ ישראל, אתם יודעים מה היה לנו לגבי התקציב והכלכלה והתיירות וההתפתחות בישראל? אתם יודעים איזה גן עדן היה במדינת ישראל, בארץ ישראל, אם לא היו מיליוני ערבים ששונאים אותנו במדינה? יש לכם אפילו מושג איזו מדינה נפלאה הייתה? זה משהו שאף אחד לא מוכן לומר. אין לאף אחד את אומץ הלב לומר את זה, חוץ מתנועת הימין אמיתי. כי למדנו ממורנו ורבנו, הרב מאיר דוד כהנא זכר צדיק וקדוש לברכה, השם ייקום דמו, לומר אמת לעם אפילו כשהאמת לא פופולרית. זה מה שיהודים אמיתיים חייבים לעשות. זה החובה של כל יהודי ויהודי בעולם. אז שתדעו, הערבים, האויבים שלנו, הערבים, הנאצים שרוצים להשמיד אותנו, הם שגורמים לנו את הבעיות האלה, הם שורפים את כל המדינה. מהרבה בחינות, לא רק באש, הם שורפים את כל המדינה. יחד עם המשת"פים היהודונים שלהם, מהליכוד, מישראל ביתנו, מש"ס, מהבית היהודוני, מכל המפלגות הבוגדניות הללו, והתשקורת, וכל האנשים של השמאל וגם של הימין המזויף. ושיהיה ברור, הימין המזויף יותר גרוע אפילו מהשמאל. הם עושים לנו בסוף אפילו יותר נזק מהשמאל. מה הפתרון? אותו פתרון שתמיד היה לעם ישראל. תנועת הימין האמיתי והאמת. צריך אמת. צריך לומר אמת לעם וצריך לבצע מדיניות אמיתית. עזרו לנו להפוך לתנועה המונית ותראו איך נוכל לשנות את ההיסטוריה. איך נוכל ביחד לעורר את העם ולבנות מדינה וארץ ועם יותר בריא, יותר בטוח, יותר שלב, יותר יהודי. אנא הצטרפו לפורום המרתק של תנועת הימין האמיתי. להתראות בפורום שלנו.